שלום חבר'ה, בורדרלנדס, בורדרלנדס, The Handsome Collection. רציתי להראות לכם את בורדרלנדס, The Pre-Sequel, כי זה מה שאני אמור להראות לכם, כי זה המשחק החדש יותר. אבל בבורדרלנדס, כמו בורדרלנדס, כמו תמיד, אמרתי רק, המשחק הרי כולל גם את The Pre-Sequel וגם את בורדרלנדס 2 בגרפיקה משופרת. אז אמרתי, בואו רק נראה את הגרפיקה המשופרת, נראה איך היא נראית. וזה היה לפני שעתיים, שלוש, משהו כזה. ושוב נסחפתי לבורדרלנדס, כמו שתמיד קורה לי. ואני שוב עושה שטויות ונוסע והורג כל מיני דברים שאני לא אמור להרוג. זה הבעיה במשחק הזה, הוא ממכר מדי. אנחנו בכל זאת נעשה את בורדרלנדס, The Pre-Sequel, שתבינו, רק רציתי להיכנס, לראות את הגרפיקה, אמרתי זה ייקח שתי דקות, זה היה לפני שלוש שעות בערך, הייתי אמור להתחיל לצלם לפני שלוש שעות. קדימה, בואו נראה את בורדרלנדס, The Pre-Sequel. אז בורדרלנדס, The Pre-Sequel, כמו שאמרתי, יש לי את בורדרלנדס, The Handsome Collection, שכולל גם את בורדרלנדס, The Pre-Sequel, שהוא המשחק היותר חדש, וגם את בורדרלנדס 2, שהוא משחק טיפה יותר ישן, אבל שדרגו לו את הגרפיקה לפלייסטיישן 4. את זה עוד לא שיחקתי, בוא ננסה, בוא נראה איך הוא. אף פעם לא היה לנו בורדרלנדס בערוץ, והסיבה היא לא דווקא הפוכה ממה שאתם חושבים, זה לא שאני לא אוהב את בורדרלנדס, אני פשוט לא מרשה לעצמי לשחק במשחק הזה, כי הוא כל כך ממכר, והוא כל כך כיפי, ובשנייה שאני נכנס אליו, אני פשוט לא מפסיק לשחק בו. זה מהמשחקים האלה שאתה אומר, טוב, יש לי רק משימה לסיים, אני חייב לסיים את המשימה הזאת, זה ייקח 10 דקות, ושעה וחצי אחר כך אתה אומר, איך עברה שעה וחצי? טוב, אני רק אסיים את המשימה הזאת שאני נמצא בה עכשיו, ואז עוברות עוד שעה וחצי או שעתיים, ואתה אומר לעצמך, מה קורה? למה אני מכור? למה אני מכור? המשחק הזה בנוי נהדר בשביל לגרום לך להתמכר, וכל הזמן לרצות לשחק עוד ועוד. איזה יופי. וואו, זה ה-H הגדול הזה. מה קרה פה? היה פה איזה פיצוץ. שלום, מי אתה? טוב, ניו גיים, קדימה. נעשה פשוט ניו גיים ונראה. בוא נראה את המשחק. לא שיחקתי שנייה אחת ממנו. בוא נראה. Got some explaining to do, Tiger. Trained from childhood as an Atlas assassin with over 1,000 successful jobs to your name. Damn near killed my 2 best men before they brought you in. She said we're her best men. That makes me feel good. Ow. Here's how it is, Athena. I'm gonna ask you a single question, and if I don't like your answer, you will die. Aim at the prisoner. Now, I will ask you this only once. Why? That is a long story. After the fall of General Knox, I wandered Pandora as a hired gun. One day, I received a job offer from a low-level Hyperion programmer. Come to the moon, it said. Hunt a vault, be a hero. I didn't trust Hyperion, but I was too hungry to pass up a paying job. And what did you find? Violence, insanity, and a hero. טוב, a hero זה לא היה handsome jack. אני אף פעם לא סיימתי את בורדרלנדס 2, אני חושב שגם את בורדרלנדס 1 לא ממש סיימתי, את בורדרלנדס 1 שיחקתי בו. שעות על גבי שעות, 2 שיחקתי בו, אני חושב משהו כמו 3-4 שעות בסך הכל, ואני כל פעם כאילו אומר לעצמי, לא, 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 אתה לא יכול להרשות לעצמך להיכנס לזה. חבר'ה, אוטוטו יוצא הסרט, Mad Max,
Fury Road, מי מכם שלא מכיר את Mad Max, זה Borderlands. Borderlands פשוט שאהבו כל מה שהם יכולים מהסרט Mad Max, אחד הסרטים הגאוניים בעולם, יש כמה סרטים כאלה, ועוד מעט יוצא אחד החדש שנראה מדהים, באמת, אחרי Star Wars ו-Avengers Age of Ultron, הסרט שאני הכי מחכה לו זה Mad Max החדש. ואם אתם אוהבים את Borderlands, אתם מאוד תאהבו את Mad Max. גם כן בעתיד אפוקליפטי, פה זה כוכב אחר, אבל שם זה על כדור הארץ, אבל בעתיד אפוקליפטי כזה, שכולם פשוט התחרפנו, כולם לובשים צמיגים וקסדות עם מסמרים ועושים דברים פסיכיים לגמרי. Yeah, Borderlands, the pre-sequel. זה אותם דמויות כמו ב-Borderlands 2 או ששינו אותם? נראה לי ששינו אותם. Wilhelm, the enforcer. כן, זה דמויות אחרות. אופה, קפטן אמריקה סטייל. קפטן אמריקה לגמרי סטייל, זה גם חוזר אליה? מצוין. Athena is the gladiator. אוקיי, she's cool. Blam, blam. Nisha is the lawbringer, אני חושב שהיה כתוב. וכמובן, קלאפטראפ. זה קלאפטראפ או שזה אחד אחר? איך כן? אין קלאפטראפ, איזה מיסטייק. אוי, קלאפטראפ. זה דמות שכל כך קל לפשל בה, כאילו, לעשות אותו והוא פשוט סתם מעצבן, אבל הוא מעצבן ומצחיק. זה לא צפוי. מה זה השיר הזה? מה קורה פה? מה, כאילו אנחנו מתחילים מהסוף. קבלמו, כן? נראה לי שזה התחיל מהסוף. טוב, בוא נראה איזה דמויות אני יכול לשחק. אני יכול לשחק את Athena the Gladiator, Wilhelm the Enforcer, Action Skill Wolf and Saint, Nisha Lawbringer, Showdown, Rootin' Tootin' Gun Shootin', Clap track, frag trap. It's not stupid. It's אני אשכרה יכול לשחק בתור clap trap. It's stupid. Jack, doppelganger. כאילו, אוקיי. אין לו את כל האלה של handsome Jack. זה נראה לי הפרצוף האמיתי שלו. ואורליה, אורליה, baroness. Cold as ice. Okay, long range shooting and freezing enemies. Doppelganger with Diggy Jack support. It's not stupid. It advanced rootin' tootin' gun shooting. Cyber warrior with air support. The outcast assassin with sword and shield. I don't think I'm going to go to Wilhelm. Because I love to run and see. Even though it could be that it's her. רוטן טוטן גן שוטן, יאללה בוא נלך עליה, על נישה. קונפירם קרקטר, לא נשנה, אני חושב שההנסום קולקשן מגיע גם עם המון המון דברים מיוחדים שנפתחים לך ישר מההתחלה, אתה מתחיל עם נשקים מיוחדים וסקינים. Thank you for answering Hyperion summons. Unfortunately, the Helios space station is currently under attack by insane doll military forces. Please take this echo device. Oh, now crap. Follow me. I can take you to your contractor liaison. Oh, man, מה, אני סנייפר? Yeah, Lanny could have used some work. זה ממש לא מה שרציתי. Sorry about the mess.
attack? כן. לא, לא תכננתי על סנייפר, אני דווקא לא כל כך אוהב סנייפר. או, לא. המון דברים לפתוח. לקחת הכל. זה אי אפשר לפתוח. לקחת הכל. הכל. זאת הבעיה גם במשחק הזה, הלוט. כל הזמן רואה רק דברים ירוקים ואתה לוקח הכל. איזה עוד נשק יש לי? את האקדח הזה. כן, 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 אני איתך, אני איתך. מה הוא אמר? לא הקשבתי לו, בכלל. Let's go! They seem dead. They're really making a mess of this place. What is that? Vault Hunter sighted. She has an area waypoint. Area waypoints general. Yeah. Tip. Sniper בכל זאת. Headshot. מה אתכם? אתם איתי. מי עוד פה? אופ. לא. בואי נה. אני לא אוהב לשחק סנייפר. פשוט לא אוהב. לא נהנה להיות סנייפר. חבל שבחרתי בזה. אין לי עדיין... נראה לי שהאקדח הזה הוא מיוחד, בוא נראה מה יש לי באקדח. דאמג' 29, לא מיוחד. 30%, פלוס 30% weapon damage. Fires as fast as you can pull the trigger. אוקיי. Personal thoughts and stuff, personal item. אין לי עדיין shield, אין לי עדיין כלום. Let's reload. Grab whatever I can. אוקיי, follow clap TP unit. זה לא clap trap, הוא כחול. The lost legion must have killed this one. People think robots can't feel pain, but we actually feel it in slow motion, with great intensity. This robot died in horrific agony. Did the clap trap die? Again. That's awesome. I hate the vault hunters I hired. This is Nisha. Let's tear some stuff. Unbelievable. Pretty cool. Bandits. I'm especially looking forward to knowing you better. Even just casually first. לא משהו, snappy handgun. טוב, בוא ניקח. You now have a grenade, yay! טוב, בוא ניקח את זה איתי כדי שאני אוכל למכור. וקדימה, ממשיכים. Help! Lots of help! I got no idea who these asshole troops are or why they got a murder on for this space station, but they got me pinned! Forward! Come out! מלא אנשים. Fight! No, I'm from the label. Okay. He knows where he's head. Jack. אם הייתי בוחר לשחק את ג'אק, אז היו שמים פה מישהו אחר, כאילו? I now have a grenade. Take it. Kablooms. רגע. נו, תוציא את הראש. אה, שיט, לא טוב. רגע, רילוד. קאמא! נו, תסתובב. נרגתי, תוציא את הראש. איי. מי זה פה? מישהו ירה בי. שלום. טוב, יפה. אני בדרך כלל מעדיף פשוט רובים, תת מקלע וכאלה. נו, מה, יש עוד? עוד יורים עליי? הדשוט. מי עוד? די קרב, אני חייב פשוט לפתוח את הדברים האלה.
חתיכת OCD מטורף. מת. ואתה... כמעט. כמעט. זהו? Revive Jack. Hello, Jack. Or, holy crap, you saved my life. Thank you. Level up. Heart's pounding. Never been shot at before. Kind of fun, actually. Look, these crazy bastards attacked Helio Station right after I sent for you guys. If we can drive them off, we'll be free to go after that vault on the moon's surface. You just leveled up. Yes, I know, leveling up. Okay, well, let's level up my character. איפה זה? כאן. אוקיי, showdown, action skill, press L1 to activate showdown, causing you to automatically aim at enemies and gain increased gun damage, fire range, reload speed, accuracy, וואו. טוב? נו. למה אני לא יכול... את זה. למה אני לא יכול לפתוח את זה? לא? רגע, חשבתי אבל שעליתי... עליתי לבל וקיבלתי נקודה, ואני יכול עכשיו לזה. כנראה שלא. סקיל פוינטס 0. חשבתי שקיבלתי נקודה. Bad ass rank. אוקיי, זה הדברים שאספתי. מפה. טוב, בוא נדבר איתו. Alright, looks like you got a shield. Pretty self-explanatory, really. It'll eat bullets until it depletes. When it does, you gotta hide and give it time to recharge. Hey, just let me activate the defense controls. A few seconds, we'll have turrets, force fields, laser wires. These assholes won't know what hit them. Helio's defense systems are being jammed. What? How? Jamming signal originates from Elvis. חבר'ה, אם אתם לא מכירים את בורדרלנדס, מאוד מאוד ממליץ לכם, כל בורדרלנדס, שילדס, you know, yes, I know, כל בורדרלנדס, הראשון, השני, זה שאני משחק עכשיו, הפרי-סיקוול, תקנו את ההנסום קולקשן, אז יהיה לכם בכלל את הכל. מה, הירואים עלינו? הלו, ג'ק, מי הורה עלינו? כן. אוי, הייתי צריך להישאר פה, מה קרה? לראות באלה. הייתי אמור להישאר לידו, ואז היה מפתיע אותי. Oh, this day gets better and better. All right, plan B. If we can't take Helios back, we need to evacuate. Escape ships are this way. Okay, let's go. Let's take this ground. Who's the crazy chick? I don't know, she leads these jackasses, I think? I don't know, but the first person shoot in the head gets a high five and a turbo mansion. I want to open them, and let them get all that they have. I'm compulsive. Alright, let me get this door, the escape ship. Yeah, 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 what you said. Okay, I have everything. Evacuation in progress. Leave high five. היו שם עוד קופסאות שרציתי. או-או. לא, אבל... היי, זה הקורנל! אקסקיוט פלן ושוט את הצ'יקן בהם! הלו, ג'ק. מה הלו זה? אני יכול לראות ישר בא. וואו, וואו, וואו. What the hell? What is that? אני לא יודע לקרוא את זה בכלל. מה זה הדבר הזה? אוקיי, אני לא יכול לראות ישירות בה. רון! עכשיו אני יכול לפתוח את זה. זה כל מה שמעניין אותי במשחק הזה. What was up with that freaky alien? No idea, but I get the feeling it could kill us with its brain, so, you know, keep running. Jack, what the hell is going on? I'm getting reports of alarms all across Helios. וואי, כמה חבילות, אני רוצה את הכל. לפתוח ולקחת את הכל. Need I remind you that you are there to observe Pandora, nothing more.
If you incur any אבל אפשר אולי נשקים אחרים. מה איתכם? מה אתם משחקים? איזה רובים אתם אוהבים? כי אני לא אוהב סנייפר, אני יודע שיש מלא אנשים שזה הנשק הבחירה שלהם. סנייפר, סנייפר, הדשוט, הדשוט. לא כל כך נהנה מזה, אני מעדיף רובים שיורים הרבה כדורים. ומהר. לאסוף הכל. מה קרה עכשיו? אוו, קראפ. Son of a hate! Why the hell are you attacking us, you dicks? I want this station, and I want to save the universe. What the hell is that supposed to mean? Null forces have breached the station. Run! Psychopaths! Neon. סתם אוסף את הכל. יכול להרוס את הספינה? בואו. איפה אתם? הלו. איפה הם? בום, הדשוט. בום, הדשוט. בום. איי, הסתובבת. תפסיק להסתובב. How's that shield holding up? וואו, למה הסתכלת לי למעלה? קליק. They're just murdering workers. And us, if we don't move it. טוב, חבר'ה, נראה לי שלהיום זה יספיק. אני כל הזמן הבטחתי לעצמי שאני לא אחזור לבורדרלנדס. בורדרלנדס הוא מסוכן בשבילי, זה משחק מאוד מאוד מסוכן. שחקו בו רק אם יש לכם המון שעות. אם יש לכם חברים, בכלל נהדר, תשחקו בו עם חברים שלכם, כי אין דבר יותר כיפי מלשחק בורדרלנדס עם שלושה חברים כזה. הוא כיפי, הוא מגניב. אין לי מילה רעה להגיד על המשחק הזה. We're gonna head to that moonshot cannon. Follow me. So what's this moonshot cannon you were talking about? Basically a huge gun that shoots supplies down to the moon's surface like at about 1,000 miles an hour. We're gonna get in one of those containers and escape that way. That sounds pretty cool. חבר'ה. We're gonna die. מקווה שנהנתם. מי אומר לי? מה קרה? רגע. נתראה. בום. בפעם, איי, הבאה. ביי ביי, ביי ביי. מהר, אין זמן, אוהבים גיימינג, תלחצו כאן. אוהבים עוד גיימינג, תלחצו כאן. אוהבים פייסבוק, תלחצו כאן. אוהבים אתר, תלחצו כאן. אוהבים אותנו, תעשו לנו סאב. בחייאת, תעשו סאב, מה אכפת לכם? מה אני מבקש מכם? כסף? סאב, כולה סאב, תלחצו.